היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות לערוץ. אני סיימתי את העבודה והייתי חייבת להראות לכם אותה. הגיעה אליי לקוחה שהיא בעצם בונה ציפורניים, והיה מאוד כיף להכין את זה ולעשות את זה, כי תוך כדי זה גם ניהלנו שיחה ונתתי הרבה מאוד הסברים על מילוי כשמישהי מגיעה מבונת ציפורניים אחרת, איך אתן מתמודדות, איך אתן משנות, משפצות ומה אתן עושות. אז יאללה, בואו נתחיל. בחיים כמו שהם, ממני אי אפשר להתעלם, איך כולם תמיד חושדים, מנסים לקבוע לי כללים. אני יודעת שכולם חושבים ש... היי בנות, היי חדווה, היי, מה שלומך? אז חדווה באה אליי למילוי, אני חייבת לציין שזה לא עבודה שלי, ותראו איזה עבודה יפה, מאוד חשוב לפרגן, כי התחלתי כבר לשאף ביד השנייה, לא לבזבז זמן כי ענת הייתה עסוקה, עכשיו היא התפנתה, אז חזרתי ליד הראשונה שממנה תמיד אני מתחילה. מאוד מאוד חשוב שיהיה סדר בעבודה, ככה אתם לא מתבלבלות. זהו, אז מה שאני עושה לך אדווה, היא עוד לא החליטה מה היא רוצה, אז אני בינתיים משייפת לה את כל הלק ג'ל. את יכולה לעשות ככה עד מחר, ענת עושה ככה שאני אסתום כבר. את יכולה עד מחר לעשות, אני רוצה לדבר. נכון חדווה, אני לא חופרת? לא. חדווה היא בונה ציפורניים, והיא באה להתפנק, מותר גם לנו לפעמים לבוא ולהתפנק אצל אחרות. איזה כיף זה, שמישהי אחרת נכון עושה לנו. הכי כיף, זאת אומרת. כן, כאילו אנחנו יכולות לעשות לעצמנו, אבל זה ייקח הרבה זמן. אני למשל ברוב המקרים, פעם שהייתי עושה, היום כבר אין לי את הזמן הזה, תמיד הייתי מתעצבנת, תמיד זה לא יפה, תמיד יד אחת הייתה יוצאת לי פחות יפה. אז זה מאוד באמת כיף ללכת למישהי ולהתפנק פעם בחודש. מבינו. ענת, אני לא מבינה למה צריכה להתערב. מבינו. אבל אני רוצה לדבר. את יודעת כמה בנות רושמות לי, תגידי לענת מספיק ואת לא חופרת? אבל עכשיו במקרה הזה, כן, את חופרת. וואי וואי, טוב, אני השתמשה פה בהפקת מייקאפ, כי יש לי פה כמה, כן זה אותו דבר, כי יש לי פה כמה צבעים על הציפורן בגלל זה, כאילו בפעם האחרונה היא שמה לך מייקאפ? חודש. בסך הכל, הכל בסדר, בדיוק מה שאמרתי לחדווה, שכשאני מתחילה לעשות מילוי והציפורניים יחסית קצרות, ככל שהן קצרות יותר, אז הציפור נראית מאוד שמנה ומאוד נפוחה והיא לא יפה. אז אני לא נוגעת כרגע באורך, גם אם הלקוחה אומרת לי לקצר. אני מעדיפה אחרי המילוי שהציפורן כבר מוכנה, ואז אני צריכה לעצב אותה, לכתב אותה, אז באמת אני רואה כמה אורך וכמה אובי להוריד ממנה. כי מרבית הלקוחות רוצות לק ג'ל, אז אין צורך היום לעבות את הציפורניים באקריל, כמו פעם שהיינו שמות לק וזה לא היה מספיק. הארבע שכבות של הג'ל מספיקות. חבי לי יד שנייה, את זאתי כבר התחלתי מקודם. הנה, תראו למשל את זאתי, הציפורן מאוד קצנה, תראו את זאת לידה. כאילו, זה נקרא פינישים, זה דבר שצריך מאוד מאוד להקפיד ולהסתכל. זאת הרבה יותר יפה, היא טיפה יותר ארוכה, זאת קצרה. אז זה אומר קודם כל שהיה צריך להשוות ביניהם, ואותה להוריד את הנפיחות, זה מה שעשיתי למשל בזו. זו מאוד דמתה לזו, ומה שאני עשיתי, לקחתי את הראש משאף והכנסתי את זה פנימה, שהיא תהיה יותר עדינה. זאת אומרת, תמיד צריך להסתכל גם על הכף יד של הלקוחה, ולראות מה מתאים לה. לא כל מה שהלקוחה מבקשת מתאים לה. זה כמו שבוא נגיד מישהי שהיא מאוד מלאה,
תרצה ללבוש מכנס נמוך בגזרה נמוכה עם חולצת בטן. הסכימו איתי שזה לא כזה מחמיא לה. אז אותו דבר ציפורניים, הציפורניים צריכות להחמיא לכף היד של הלקוחה, ויש כל כך הרבה הבדלים בין אחת לשנייה, גם אם זה נראה דומה, ולכן מאוד מאוד חשוב. אני מורידה פה המון המון חומר, היא מאוד מאוד נפוחה, ואני מניחה שחדווה תרצה גם לק ג'ל, ואי אפשר לשים 4 שכבות על דבר כזה, אני עוד לא עשיתי אפילו מילוי, אז חייבים, חייבים להוריד ולהוריד ולדקק יותר. הציפון לא תישבר, כי בנקודת התורפה אני משייפת ושמה חומר כמו שצריך. זו נראית הרבה יותר יפה, גם עבה, אבל יותר עדינה. האובי גם צריך להקפיד, תוך כדי, כשאני מדברת עם לקוחה, אני שואלת אותה מה היא עושה בחיי היום-יום. אני לא אעשה את אותם ציפורניים שאני עושה למישהי שהיא לא עובדת עם הידיים, לא עובדת בכלל, ציפורניים כמו ממגזין, ולמישהי שהיא קשת יום, ושהיא עובדת בשתי עבודות, ושיש לה בית וילדים, אז אני חייבת לתת לה קצת יותר עובי, על מנת שהציפורניים יחזיקו 3 שבועות חודש. לכן מאוד חשוב לשאול את הלקוחה, אל תתביישו לשאול תמיד את הלקוחה, זה לא עניין של חטטנות, זה עניין של לדעת מה לעשות לה, שיחזיק לה ויהיה לה עמיד כמה שיותר זמן. אז אני רואה שכמעט סיימתי, תוך כדי זה שאני מדברת. לא הרגשתי אפילו, כי התכוונתי לשייף, זה לא מצחיק ענת, התכוונתי לשייף 2-3 ציפורניים. אני אמשיך לעשות עוד כמה ניקיונות כאן, כי זה לא מספיק לי, ואני אחזור אליכם עם הנחת החומר. אז מה שאני עושה לחדווה, כמו שאתן יכולות לראות, יש לה הבדל בצבעים. זאת אומרת, זה ברור שלפעמים יכולה להגיע אליכם לקוחה, וההבדלים בין ההפקות שלכן להפקה של מי שעשתה לה, הם לא דומים. וחדווה רוצה סוג של ניוד ורוד. ואני לא יכולה לשים לה כזה דבר שיש כאלו הבדלים של צבע למטה, זה ייראה, וזה לא יפה. כמה שהציפורן תיראה יפה, עדיין מי שיש לה עין קצת יותר מקצועית, ואצלנו זה ממש בעייתי, כי אנחנו רואות הכל, פשוט לא יפה. אז אני חייבת כאן קודם כל לעשות לה את שכבת הגנה, שזה טבילה פעם אחת, וזה מספיק בדרך כלל במילוי. ולאחר מכן אני אשים את ההפקת מייקאפ שלי, שגם נקראת הפקת מתקנת, כדי לאחד בעצם את הגוונים. תגידי, זה לא הציפורן שאני עשיתי לך? זהו, אני אומרת, איזה קטע. לא, כי ראיתי שהיא יותר מעודנת והיא יותר שונה מכולם. ואני, ויו, איזה אבלה, ואני אומרת, הנה, זה... אמרת מקודם שהיא שונה קצת. כן, אבל שכחתי שהיא הייתה אצלי לפני שבוע לסדנה, יו. ואני עוד אומרת, איזה יופי, זאת יותר. איי, זה אבלה אני. טוב, ענת, לא ביקשתי תגובה. טוב, אז אני מאבקת. לא, בכלל, תראי זה אם היא מעודנת יותר. אני צריכה לתקן אותם, כאילו לעצב אותם. כל אחת יש לה את היד שלה. טוב, אז הנה הנוזל אקריל. ואתן זוכרות בנות תמיד לשים מפית נייר, לנגב, ובעדינות מה שלקחתי צריך להספיק ל5-6 ציפורניים. האמת שלפעמים זה מספיק לי ליותר, אבל אני לא רוצה להלחיץ, ואני לא תמיד אומרת את זה. גם 5-6 זה בסדר. ממש להיזהר על האור מסביב. אתן יודעות, הנוזל חודר פנימה. יכול לקרות מצב שיום אחד היא תרים לכם טלפון והיא תגיד לכם הלקוחה, וואי, מגרד לי הכל בטירוף. אז ממש ממש צריך להקפיד ולהיזהר עם זה. גם בעבודה עם המכחול על הציפורן, וגם להניח את הנוזל על מנת לייבש.
אני אישית עושה את זה בדרך הזאת, כי אני לא עובדת עם מייבש דרק. עכשיו נניח רגע את ההפקת אקריל בצד, אני עובדת כרגע עם ההפקת מייקאפ, ואני מתחילה, כמו שראיתם אותי אלף פעם בסרטונים, אבל אני מראה את זה שוב, ההפקה של המייקאפ היא הפקה שהיא מאוד נוחה לעבודה. היא ממש, אתם מניחים והיא מתקבעת, יש לכם את הזמן לסדר בלי לחץ. אבל דבר מאוד מאוד חשוב זה שהיא נוטה להתרומם. היא נוטה להתנתק מהציפורן. יש לקוחות שזה יתנתק להן. אני עושה תמיד את השכבה של התבילה, ואז אני מקבלת סוג של הגנה. אז פחות יש לי את הנתק הזה, שזה מתרומם. ההתרוממות כמובן נובעת מהפקה עצמה. אבל במקרה הזה אין לי הרבה ברירה. אם חדווה הייתה מבקשת לאגג'ל אדום, או כחול, או שחור, אז לא אכפת לי, כי לא רואים כלום. אבל ברגע שהיא רצתה ניוד, אני לא רוצה למצוא את עצמי שאני מורחת ללאג ג'ל ומתחילה לשחק כדי להסתיר. אני רוצה למרוח את הלאק ולהגיע לגוון שאני רוצה אותו, ולא בגלל שאני רוצה להסתיר משהו. פה חסר טיפה, אני אוסיף קצת, ואני טיפונת משפצת את כל הציפורניים. את המראה הראשוני ראיתם, ואני רוצה יותר לעדן אותם. אני שמה כדור, מזיזה לאוזן ימין ומחליקה מחליקה, והכדור הבא עליו ומעליו מזיזה. אני לא שמה הרבה חומר, מכיוון שיש לי עוד את ההפקה שלי, עברות בייבי, שאיתה אני בונה, כי אני צריכה לשייף, ואני לא יכולה לשייף מייקאפ ולקלקל את הגוון שלו, אז אני חייבת לאטום אותו ולסגור אותו, ואז שם אני באמת אשייף וחטב את הציפורן. אני נכנסת עם השפיץ, אתן יכולות לראות כמה אני עובדת לאט, והפקה לא מתייבשת, ואני לא נלחצת ואני לא ממהרת. איפה שצריך אני שמה שני כדורים, ואיפה שלא צריך אני שמה כדור אחד. אין לזה חוקים, אין לזה חוקים. העבודה שלנו זה הכל תלוי בעין המקצועית שלכן, מה שאתן חושבות שצריך לשים. אז באגודל היא רחבה, אני שמה שני כדורים. גם היה לי כמה התנתקויות, אבל ממש לא משמעותיות בצדדים, אז אני לוקחת מעט יותר חומר ומכסה אותם. זהו, היד הזאת התייבש טיפה, עד שאני אשים עליה את ההפקה שלי, עברות בייבי, שאיתה אני בעצם עובדת ובונה ציפורניים. בזרת אני שמה כדור אחד, ואז אני בעצם שומרת על הגוון. טיפה, אני לא יודעת אם המצלמה רואה, זה טיפה חיוור לי פה, אני ממש מוסיפה בקטנה, רק לקבל את הגוון. אני אתייחס לזה כמו לק. אני רוצה כמעט אותו גוון לכולם. אתן רואות כאן את החתך הזה? אז כאן אני אשלים אותו. העבודה בבניית ציפורניים, זה בעצם לבנות את הציפורן עם המכחול. לא לבנות ולשייף אחרי זה עם מכונה. זה לא יקרה בניית ציפורניים. המכונה לא עושה לנו את העבודה. היא עוזרת לנו, כן, אבל היא לא עושה. מה שעושה לנו את העבודה זה רק המכחול. ברגע שאתן תעשו עבודה טובה עם מכחול, אין לכן הרבה מה לשבת לשייף. 5 דקות שיוף וסיימתם את העבודה. ראיתם את הקטנה הזאת? בקטנה השלמתי לה, אבל זה מאוד משמעותי, כי עכשיו זה נראה אחרת, זה נראה נכון, כי כאן היה חסר. פה בעצם אתם דואגות גם לפינישים הסופיים. אני מסתכלת על הכל, כי אני רוצה להגיע לפיניש
ולשייף ממש כמה דקות, ובזה אני מסיימת. אז להשקיע פה טיפה יותר, לשים לב, ואז בסוף הפיני שלכם יהיה מאוד מאוד קל. עוד כדור אחד. גם זו פה טיפה חתוכה, אני אוסיף כדור קטן. חדווה, את לוקחת פצירה ומסדרת לי מדי פעם? לעצמי? כן, נגיד היית אצל בונה ציפורניים עשית, ועברו שבועיים, אז את מסדרת? לא, רק מה שמציק לי, לפעמים זה נשבר או משהו, אז אני משייף. אז זהו, אז בגלל זה אני רואה את זה. זה לא מהעבודה שלה, וזה בגלל שלפעמים לוקחים את הפצירה, מנסים לסדר. זה שורט או משהו, אז אני... כן, ואז פתאום חסר בצד, זה לא ישר בצד, וזה מזה. אני תמיד אומרת ללקוחה, שהיא אומרת לי, אני יכולה לקצר, אני יכולה זה, אני אומרת לה, תקשיבי, אם אתה עשית זה, יש לך לק ג'ל למעלה, תפתחי אותו. ואז סביר להניח שהוא יתקלף. אז זה מאוד חשוב להקפיד, אם את לקוחה ונכנסת בטעות לסרטון הזה, אז שתדעי שבאמת לא מומלץ לקחת פצירה אחרי שיצאת מבונת ציפורניים, ולהתחיל לעצב ולשייף את הציפורניים. תמיד תתקשרי אליה ותתייעצי איתה. זהו, אני סיימתי לשים את המייקאפ, ההפקה המתקנת, ואני עוברת להפקה שלי. עכשיו, לא צריך להיבעל ולא צריך לפחד שהציפורן הופכת להיות מאוד מאוד דבה. כי בסך הכל אני אחרי זה משייפת את כל האובי, אבל אני לא נוגעת במייקאפ, שזה הכי חשוב. כי את הגוון שלו ואת האטימות שלו אני רוצה לשמור. אז אני מתחילה עם הכדור בסי, ואני הולכת לכדור, בדיוק כמו אקווריום. בדיוק אם עכשיו הייתי שמה לה בלינג בלינג וכל מיני הפקות אקרילים גליטרים, בצורה הזאת אני תמיד סוגרת את הקווריום. אני שמה את הכדור פה, לוקחת את החומר לאמצע, שמה את הכדור בקצה, לוקחת את החומר למרכז, וכל הציפורן סגורה עם ההפקה שלי, ההפקה הברודה, בייבי, שאיתה אתם בעצם בונות ציפורניים לכולן. וככה אני שומרת על המייקאפ בשיופים, אני לא צריכה לפחד שאני אגע בו ואני אוציא ממנו את הגוון. אז אני אמשיך לבנות לחדווה את הציפורניים. אנחנו נחכה שזה טיפה יתייבש, ואני אתחיל עם שיופים מפצירות, ואני אחזור אליכם לאחר מכן. מה? לא נורא, לא נורא. מה שאל? אמרתי, אמא הבת שלי רוצה רק טבילה. נו. היא לא מעריכה אותם, הם... אין לה בנייה, טבעית. כן. אוקיי. וציפורים קצרות. אוקיי. אבל היא רוצה רק בנייה, כי עלה לא מתקלף לה כרגע. אז... רק טבילה, סליחה. אז תעשה לה. רק טבילה. אין שום בעיה. הרי בסך הכל הציפורניים הבנויות, באיזשהו שלב, זה רק ציפוי. נכון. אין כבר טיפס יותר. נכון. אז אין שום בעיה לקחת את החומר, אם זה אקריל או ג'ל, ולעשות אותו ישירות על הציפורן הטבעית, בלי בנייה. אם מישהי באה אליי עם ציפורן טבעית ארוכה, והיא אומרת לי, אני רוצה בנייה, אני אומרת לה, את לא צריכה. יש לך, הבנייה רק נותנת אורך, לא חוזק. זה הבעיה, שהרבה בנות חושבות שאם הם ישימו טיפסים, זה יהיה יותר חזק. זה ממש לא נכון. הטיפס נותן רק אורך, לא חוזק. עכשיו, אמא שלי אלרגית לאקריל. נהיה לה גירודים. אוי ואבוי. אז ג'ל. ג'ל. לא מחזיק. היא עושה את זה איזה מישהי שיש לה חומר שהוא... אם הוא לא מחזיק, אז תנסה ג'ל אחר. חברה אחרת. או ידיים אחרות שיעשו לה. לא, כאילו, את יודעת, אני נותנת את כל האופציות. וזאת מבחינתי האופציה האחרונה, כי אני לא אוהבת להגיד שמישהי לא עובדת טוב, אני לא אוהבת את זה, כי זה יכול לנבוע מהרבה מאוד סיבות, לפעמים גם בגלל הלקוחה, ולא לא, בגללה. היא ניסתה כמה, כל מי שעשתה להקריל, פשוט מה שקורה... לא אקריל, ג'ל, ג'ל, לא, אקריל לא, אסור לה לגעת, אסור לה כרגע להתקרב. רואה, אני מסתכלת, ואני כל הזמן אומרת בלב, אני צריכה לשים 4 שכבות. הם אבות, הם דקות, אני לא רוצה לאבות אותם. את רואה, אלו יותר נראות לי.
זאת עדיין נראית לי אהבה, אז אני מורידה. אני לא רוצה אובי, ושימי לב שגם הצרתי לך אותם, וזה בלי פצירה. ברגע שאני אקח את הפצירה, אז הן יהיו יותר עדינות. יותר עדינות, ולא לא רחבות. מה ש... אז לא, אז מה דיברנו על אימא שלך? כן, על ג'ל. אז רק ג'ל. עכשיו, יש ג'לים שאני יודעת שיש בהם גם אקריל. לענת זה הבת שלה. ענת, אולי תספרי שגם הצופות ישמעו. מה היה עם קרן? קרן... הבת שלה הלכה, עשתה בני... את יודעת, מילואים רגיל באקריל. יום אחד היא כבר לא יכולה יותר. גירודים, גירודים. עוד פעם גירודים, גירודים. ואז היא עשתה לה בג'ל, וגם הג'ל הזה גירודים, גירודים. מה הולך פה? ואז ענת הביאה לאותה בונה ציפורניים שעושה לה ג'ל שיש בו פחות אקריל. ומאז, ענת, זה בסדר? כן. ומאז כבר לא מגרד לה. אז אם היא מצאה מישהי שעם ג'ל שלא מגרד לה, אבל לא מחזיק לה וזה כן. חלש, תנסה אולי חברה אחרת או ידיים אחרות שיעשו לה. אוקיי. מבינה? זה האופציות. אבל יש לזה פתרון. יש לה, אפשר לעשות את העבודה עם ג'ל. וואי, אתה שמה את האקריל, הם היו מתנפחות, נכון. מסביב לציפור. נכון, לא, זהו, היא כבר... קרן עשתה אלה כל מיני באמת אפשרויות, והיום באמת עוד הליל, באמת. וואי, היא הייתה סובלת כמה שעות אחרי המילוי, התחילה גרד ונפיחות. בגלל זה הוצאתי את הסרטון הזה בערוץ, כי קיבלתי כל כך הרבה הודעות, חבר'ה, את לא מבינה. את לא מבינה, וברגע שהוצאתי, נדעמתי מכל התגובות. ואז הבנתי שהמכה הזאת של הגרד וכל התופעה הזאת לא מוכרת להרבה בנות שמתחילות בתחום, ושהן צריכות להיות מודעות לזה. לא מזמן, מתי זה היה? אתמול או שלשום? מישהי שואלת אותי, איך אני עושה את הטבילה לפני לג ג'ל, ואם היא פספסה את הנוזל. אז זה בסדר, אז זה לא מישהי מקצועית, איך אפשר לפספס? את צריכה לייבש את מה שאת עשית, אם לא עשית מייבש דבק, את צריכה נוזל. אז אם היא לא מקצועית והיא הולכת ותופסת לי נוזל אקריל, היא בקלות יכולה להגיע למצב שהדבר הזה יחדור לחברה שהיא עושה לה, לעצמה אם היא עושה לה, כאילו אין לזה בכלל מודעות. זה ממש ממש מפחיד. למה החברות לא מוציאות איזשהו חומר שהוא אנטי? אי אפשר אנטי. זה צריך להשתמש בחומרים האלו בזהירות. בגלל זה באמת הולכים ולומדים את התחום הזה בצורה מסודרת. היא כל הזמן אומרת שהערוץ לא מיועד לחובבות וכועסות עליי לפעמים. אבל זה רק מהדברים האלו. הדברים האלו הן לא לומדות ביוטיוב, הן לומדות ביוטיוב, אפשר ללמוד איך לבנות, פחות או יותר, אפשר לראות קישוטים, אבל לא מלמדים אותם ביוטיוב על הסיכונים שיכולים להיות להם, שזה לא משחק, שזה לא משהו שכל אחת יכולה עכשיו לפתוח שולחן ולעשות, כי ראתה ביוטיוב איך בונים ציפורניים. זה ממש לא, אז אמרתי, אוקיי, אני מוציאה את הסרטון הזה. את בונות ציפורניים שהשקיעו את הכל. ציוד ולימודים ופרקטיקה ועבודה, פתאום קיבלו את האלרגיה הזאת. זה נורא והיום, זה פשוט נורא והיום. הן ממש בוכות, חלקן ממש בקטע כזה שהן צריכות ממש לפרוש מהתחום כבר. הן לא יכולות לעבוד. עכשיו, את יודעת מה זה לקוחה? לקוחה צריכה לעשות מילוי. היא לא תחכה. היא לא תחכה, אלא היא כרגע... כן? בטח. אז לא ידעתי, לא רדתי הרבה ככה, כי אני מעדיפה כבר לעשות את זה. לא, אל תדאגי, יש קרחת. לא, אל תתרואה, קרחת. שכח, זה לא ראשים של פעם. כן. זה כל לקוחה שעושה לי את זה, שאני עושה לה ככה. זה כל הכיף. איך את עושה לך, אלי? אני לא דיברתי אליי. רגע, רגע, תראי אותו. לא רוצה, לא רוצה, כי אם אני אעשה, את תתחילי לעשות על זה צחוק. לא, לא, אני רוצה שהם יראו איך את עושה לה. ענת, תניחי לי, בבקשה. תביא לי, תני לי לעבוד. נו, תראי להם איך את עושה לה. למה? כי אם לקוחה שלהם תקפוץ גם באופן אינטנסיבי. מה, ככה? כן. אז הנה. נו, אז זה? מה אני אמרתי? לא יודעת, את מסוכנת. אני לא חופרת כמוך, אני רק ביקשתי שתראי להם. לא, את מסוכנת, כי יכול לקרות מצב שאת רוצה שאני אחזור על משהו,
בשביל לעשות מזה סטלבט וצחוק. לא, אני עכשיו בערוץ מקצועי חלק. כן, כן, אנחנו שומעים כמה, כמה את מתערבת לי תמיד. איזה חמודות הצופות שרושמות לי מתחת לסרטונים. תגידי לענת שאת לא חופרת. אבל חדווה הייתה עדה פה למה שאת עושה לי. נכון חדווה? לא מלשינה. וואי, בנות, אתם לא מבינות. אני לא מרימה את הראש שאני עובדת, והיא אומרת לי, למה אני צריכה לשים את האקריל הוורוד, בייבי, על המייקאפ? אז אני מתחילה להסביר, ואני לא מרימה את הראש, ואני מתחילה להסביר לה, כי אני לא רוצה לאבד את הגוון. אבל אני לא מבינה. עכשיו, אני כבר מתחילה לאבד את הסבלנות, כי ענת לא מקצועית, והיא לא יודעת בדיוק, ואני, אין לי סבלנות להתחיל להסביר לה את זה. והיא ממשיכה, ולרגע הרמתי את הראש, ואני רואה שהיא מתפתלת מצחוק עם חדווה. היא לוקחת את הלקוחה שלי לשתף לי את הפעולה. אז הן לא יודעות מה את מעוללת לי כאן. נכון, ענתוש? נכון. גם לצחוק, לא? נכון, תמיד. תמיד, תמיד, תמיד. הכי חשוב. נכון. אז אני עושה את הפינישים הסופיים עם שתי פצירות. תמיד שאני מסיימת יד אחת, אני הופכת, רואה שהכל לסביעות רצוני המלאה. אני אמרתי את זה בכוונה, שלענה תהיה משהו להגיד, אבל משום מה היא סותמת, היא לא מגיבה. אז יש שתי אופציות, או שזה יותר מדי בשבילה, או שהיא מתאפקת. האופציה השנייה יותר מדי. שאת מתאפקת? לא, מאמי, דברי חופשי. כבר כולם יודעים שאת כל הזמן יורדת עליי ומציקה לי. טוב, בנות, שהסרטון הזה לא יהיה ארוך מדי, אני אחזור אליכם לקראת הסוף. עכשיו, בקטע שהם אמרות ברוך השם. ממש, ממש. טוב שאף אחד לא מאמינה לך. ממש. אני חושבת שאת אומרת ברוך השם. אז אני תמיד מסיימת. קצת אלכוהול, מנגבת את הכל, שיופים, אבק, רואה את העבודה, אם הכל בסדר, אם יש משהו לתקן, תקנו, אל תחששו, לא לאבד ביטחון, העיקר שהלקוחה תצא שהכל בסדר והיא מרוצה. זהו, אז עכשיו נשים קודם בייסיק, ולאחר מכן אני אתחיל עם הלק וקשקושים ונראה מה חדווה רוצה. כן, חדווה תביא לי. אז כמו שאתן יכולות לראות, חדווה רוצה משהו עדין. יופי, תביא את היד הראשונה חדווה. ורק לשים על זה טופ קוט. חדווה, תביא לי רגע את היד ה... שנייה. כן, כי נראה לי שאת זה עשיתי טיפה יותר גבוה. תביא לי רגע לראות אותה. בואו נראה. כן, עוד טיפה אני אעלה אותה. את זאת את יכולה להכניס, את זאת להביא לי. ועוד טיפה אני אעלה את זה. זהו. זהו בנות, סיימנו את העבודה. איזה כיף, עכשיו זה כמו שאני רואה באינטרנט, בקטלוגים, כזה אני רוצה. או כמו בסרטון שאני תמיד אומרת, עכשיו את יושבת כאן. תשאלי אותה אם זה בסדר, חדווה, זה בסדר? זה מעולה. לא, אני כבר שאלתי. כן, כי אוי ואבוי, חדווה, את יכולה לעשות ככה. אני שמה לך מי גוף, שיהיה לך תחושה נעימה, כי לא שוטפים ידיים. נכון, באמת לא שטפנו ידיים. לא שוטפים ידיים. לא. וואי, זה מוש. פשוט מושלם. כן, אז בואו נראה רק לצופות בערוץ. אז סיימנו את העבודה, ואני מאוד מקווה שנהניתן בנות, ונתראה בסרטון הבא.